העובדה שאני עסוקה היום, שחלק משגרת החיי זה ללמד עוצרות, ללמד את המקצוע הזה של עוצרות, עדיין לא מונעת ממני או לא חוסכת ממני את ההתלבטות ואת השאלות לגבי המקצוע הזה ולגבי עתידו. לא רק לגבי עצם השאלה האם זה מקצוע שניתן ללמד אותו או לא ניתן ללמד אותו, אלא בכלל לגבי עצם המהות של מקצוע עוצרות ולגבי באמת ההתלבטות, איך הוא אמור להיראות באמת בשנים הבאות. כי מנקודת מבט של מנקודת מבט היסטורית, אנחנו יודעים שזה אחד המקצועות שהוא מאוד לא יציב בהגדרה שלו, בתפיסה שלו, בתפקוד שלו. זה מקצוע שכל הזמן עובר שינויים, זה מקצוע שכל הזמן מתעצב מחדש. ולפיכך אני מרגישה כבר הרבה זמן שאנחנו עומדים בפני תקופה של עוד איזשהו מהלך שאמור לשנות את, שוב, פעם נוספת, את הגדרת המקצוע הזה ואת את יחסי הכוחות ואת היחסים הדיאלוגיים בין כל השחקנים שמתפקדים בתוך השדה הזה, בתוך הזירה הזאת של עולם האומנות. למה אני אומרת את זה? אני אמרתי את זה כבר בכנס הקודם, שנה שעברה, כבר אז גם כבר התחלנו לדבר על הנושא, והאמת שאני באמת, היה לי חשוב לנהל, לארגן את הכנס הזה על מערכת היחסים של עוצר ואומן. למרות שלכאורה, כמנהלת הקורס, אני צריכה גם להגן על תלמידיי ולשמור אותם, ולא לתת להם איזושהי מין תחושה שהבסיס שלהם הוא מעורער. אבל אני חושבת שכל ערעור כזה, או כל שאלה, או כל הרהור בהי על המקצוע יכול רק לפתח ולקדם אותנו קדימה, ולכן אני חושבת שגם כסטודנטים שמתחילים ללמוד את המקצוע, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו את השאלות האלה ולראות באמת לאן הדברים הולכים ולאן הם מתפתחים. טיפה כמה דקות אני רוצה ברשותכם לחשוב מעט על מערכות יחסים שהיו קשורות לאומנים עם פונקציות שונות או עם דמויות שונות בעולם האומנות שעברו שינוי וחלקן אפילו כבר כמעט פסו מן העולם או עברו מן העולם. כלומר, זה לתת לנו קצת פרספקטיבה על איך הדברים האלה באמת משתנים ואיך, כיצד הם גמישים וכיצד הם מחליפים כל פעם פנים וצורה. למשל, אפילו מערכת היחסים המאוד מסורתית, המאוד ידועה, מאוד, מאוד חביבה של האמן והמודל. אנחנו מכירים את הזוג הזה, את הזיווג הזה של אמן ומודל. מערכת יחסים שדיברו עליה הרבה בתקופתו של פיקאסו, דיברו עליה הרבה בסוף המאה ה-19, דיברו עליה הרבה בתחילת המאה ה-20. מערכת יחסים שהיום, אפשר להגיד, ירדה מגדולתה, ירדה מהילתה, הוא עם זוהרה, ומערכת היחסים של האמן והמודל היא כבר לא איזה אישו שאנחנו דנים בו. במערכת היחסים של האמן בתוך שדה האומנות, אנחנו מכירים את האוצר בשלב מאוד מאוחר. אנחנו מכירים דמויות כמו אספן האומנות, או הארט דילר, כן? שבתחילת המאה ה-10, בתחילת המודרניזם, הם היו אלה שניהלו את הקריירות של האומנים, הם אלה שניהלו את הדיאלוגים של האומנים, הם אלה שטיפלו באמן ופיתחו איתו מערכת יחסים יותר אינטימית. אנחנו מכירים את הזוג, למשל, המפורסם של פיקאסו וקאנוויילר, כן? את הפורטרט של פיקאסו שהוא צייר את קאנוויילר, הפורטרט הקוביסטי המפורסם. וזה היה איזשהו סוג של מחווה לארט דילר שלו, לגלריסט שלו, לאספן שלו, כן? מי שזיהה את הקוביזם, מי שזיהה את פיקאסו, ואסף אותו בנאמנות. קאן וילר לא הגדיר את עצמו כעוצר, הוא לא היה ארט קיורטור, הוא היה ארט דילר, הוא היה ארט קולקטור, הוא היה ארט היסטוריאן, הוא היה כל מיני דברים אחרים, הוא לא היה עוצר ממש. אנחנו מכירים כמובן את מערכת היחסים של גרינברג ושל רוזנברג האמריקאים, התיאורטיקנים האמריקאים, עם ג'קסון פולוק וחבורת אסכולת המפשט האמריקאי. דיאלוגים, שיחות, תיאוריות, ניסוחים,
מערכת יחסי כוחות מאוד מאוד מורכבת. אבל שוב, גרינברג, רוזנברג, הם היו תיאורטיקנים, הם היו היסטוריונים של אומנות, הם היו כותבים, הם לא היו עוצרים. כלומר, מערכת היחסים הזאת של העוצר והאומן, הדואליות הזאת, הזיווג הזה, הזוגיות הזאת בין העוצר והאומן, היא מערכת יחסים שהיא בסך הכל די חדשה, ובאמת הפונקציה של העוצר כפונקציה מרכזית, שהעוצר משתלט באמת על המרחב ומשתלט על הבמה ובאמת מזיז הצידה גם את הארט קולקטור, גם את הארט דילר, גם את הגלריסטים וגם את, אפילו את ההיסטוריונים, כן? אנחנו בעיקר בארץ, ההיסטוריונים מספונים אי שם בחוגי תולדות האמנות ואיש אינו רואה אותם, כן? אני שנים חיכיתי שהמורים שלי ישמיעו קול ולא היה קול מתוך האקדמיה, כן? בניגוד למשל לפרופסור מאיה שפירו שהיה גם חוקר וגם וגם עוצר או כותב על בתחומים של אמנות עכשווית. בכל אופן, אני חושבת שהמערכת הזאת היא מערכת חדשה יחסית, כן? שהעוצר באמת השתלט על הזירה, ומתוך זה שהוא באמת השתלט על הזירה, אני חושבת שההיגיון, אפילו ההיגיון האבולוציוני, הבסיסי ביותר, יכול לתת לנו את הנתון הזה, שהמקצוע הזה באמת צמח וצמח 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 וגאה וגדל וצבר כוח וכמו שהאבולוציה מלמדת אותנו, תופעות כאלה הן מגיעות לאיזה שיא מסוים ובאיזשהו שלב השיא הזה נשבר והגל מתנפץ והתנועה ממשיכה הלאה. אני חושבת שאנחנו, אם לא, אני חושבת שאנחנו לא רק שאנחנו אחרי שהגל התנפץ, אנחנו בתוך ההתנפצות הזאת. אני חושבת שמערכת הכוח הזה שהעוצר צבר, ואני אומרת את זה שוב מתוך עמדה שיחסית כביכול אני נמצאת בעמדה הזאת, כן? בעמדה של העוצר, בעמדה של מנהל קורס עוצרות וכולי וכולי, אבל אני חושבת שהתפיסה של המקצוע הזה משתנה ממש, ממש בזמננו, אנו ממש מול עינינו, ואני חושבת שהכוח שהתפקיד הזה צבר, הדמות הזאת, הפיגורה הזאת צברה, הוא תפקיד שבאמת מנסה להגדיר את עצמו מחדש, גם לשמור, תוך כדי זה שהוא גם שומר על העמדה הדיאלוגית שלו, כן, על העמדה שלו כפרשן, כדובר, כפרשן, כמי שמתבונן באומנות, אבל מצד שני, גם בניסיון לייצר מערכת יחסים שונה עם האמן. אני חושבת שזה חיוני, אני רואה סימנים נוספים. למשל, הקבוצות הרבות כבר עסקו בזה, אבל לא עסקו בזה מנקודת מבט אוצרותית. הקבוצות הרבות של אומנים שהקימו גלריות עצמאיות עסקו בזה מנקודות מבט שונות, אבל אני לא חושבת שהדגישו את מה זה אומר, מה זה משליך לגבי מושג האוצרות. כלומר, העובדה שאומנים מתארגנים לבד, זה אומר שהם אומרים, אנחנו נעשה את זה לבדנו, אנחנו לא צריכים את הסמכות הזאת, את הפיגורה הסמכותית הזאת של העוצר, שתארגן אותנו, שתמשמע אותנו. העובדה שיותר ויותר אומנים, כמו תמי גטר, כמו מישורי, יעקב מישורי, כמו אומנים רבים אחרים, מוותרים למשל על הטקסט האוצרותי, מוותרים על הטקסט האוצרותי, רוצים להציג את העבודות באופן חשוף, בלי טקסט. כל השאלות האלה, כמובן הטקסט עצמו שגדל וצמח והתפתח וגדל לממדים כמעט, הייתי אומרת, מפלצתיים, שכמעט קשה להכיל את זה. ראו את הקטלוג של אפילו הדוקומנט ה-13, שמצד אחד יש שם ניסיון של קרולין בקרגב להפוך את הטקסט שלה למכתבים. כלומר, למשהו יותר אישי ופחות סמכותי. מצד שני, היא יצרה את ה-Book of the Books, את הספר הכבד ביותר, הגדול ביותר, מרובי הטקסטים ביותר, ושהיא לא התביישה אפילו לקרוא לו Book of the Books, כן, שזה ספר הספרים, שזה ממש באמת עמדה, אם לא כוחנית, אז אפילו קצת יותר מזה. כך שאני חושבת שיש מכל מיני מערכות ההסדרים עם גלריות, הסדרים כלכליים, העובדה שגלריות לוקחות 50% מהמערכת הכלכלית של האומנים. כל המערכות האלה מעידות בעיניי על כך שהמערכת הזאת עומדת, כמו שאני אומרת, כבר עכשיו הדמויות זזות בתוך הזירה והכוחות הם משתנים, וגם העוצר צריך למצוא את עצמו מחדש ולהגדיר את עצמו מחדש במקום הזה.
כדי, אני אומרת את הדברים האלה מתוך תחושה שלי, מתוך תפקוד שלי בתוך המערכת, ידברו כאן גם על השפעות של האינטרנט, על העוצרות הדיגיטלית, על דברים נוספים, אבל אני רוצה לסיום דבריי להראות לכם כאן כמה דקות מתוך הסרט של רותי סלע, שגם נמצאת איתנו כאן. סרט שבעיניי, אני אגיד כמה מילים אחריו, אבל אנחנו נוכל לראות אותו, הוא בעיניי מאגר משהו מהניסיון הזה להגדיר מחדש וליצור מחדש את מערכת היחסים הזאת. אנחנו נראה רק את הפתיחה שלו, הסרט הוא 25 דקות, אנחנו נראה את הדקות של הפתיחה. America. What is the status of the word practically in the space? Will be there a label or a title or, you know, what? Because everything is labeled otherwise. We have these labels, we can destroy them also. I want to say that in my opinion, the short story that I saw is a metaphor to the situation where a group of artists קבוצה של עוצרים, בהתחלה אתם לא יודעים מי עוצר ומי אומן, אי אפשר להגביל ביניהם בהתחלה, מוטלים ומושלחים לתוך חלל, ובעצם הם, כל הקבוצה ביחד נמצאת במבוכה גדולה. הסרט הוא מאוד בעיניי, מאוד אירוני, אפילו סרקסטי. הקבוצה נמצאת במבוכה, הם לא יודעים מה לעשות עם החלל, הם לא יודעים מה אפילו להגדיר את החלל. הסרט כאילו זורק את הסיטואציה הזאת של עוצרות או של עוצר ואומן לאיזה מין נקודת אפס. שבה שואלים גם על הלייבלים, גם על החלל, גם על הרעיון, גם על הטופיקס, על הנושא, גם על הבחירה של האומנים. כאילו כל, הכל כאן עומד בסימן שאלה. והמצב הזה, שאפשר להגדיר את המצב הזה של יחסי יוצר אמן, כבאמת קבוצה של אנשים, או עוצר ואמן, או קבוצה של עוצר, קבוצה של אומנים, שמוצלחים יחד אל חלל מסוים, ואמורים לעשות שם פעולה. בהמשך הסרט, אנחנו רואים את זה כבר, זה מתחיל כבר כאן, שאחת האומניות אומרת, זה משהו שנועד to trick us, כן, כמובן, להטל בנו. ובסופו, והסרט הולך ומתפתח, וככל שהוא מתפתח, מועלים, נוצרים חשדות, נוצר איזה מאבק כוח, בכל זאת מסתמנת הקבוצה של האוצרים והקבוצה של האומנים, ואחד מנסה להתגרות בשני, ואחד מנסה להתחרות בשני, ואחד מנסה לאתגר את השני. ונוצרת דינמיקה מאוד מעניינת, אבל אנחנו לא נראה את החלק השני של הסרט, כי אני חושבת שההתחלה שלו, הפתיחה שלו, היא נותנת לנו את המטאפורה הזאת, המאוד פתוחה, המאוד כאוטית, המאוד ראשונית של הסיטואציה הזאת. אמן, עוצר, חלל, מה קורה שם?